שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת שקדים וקוקוס ללא קמח. המצרכים הם 2 כוסות קמח שקדים, כוס קוקוס טחון, כוס סוכר, 4 ביצים, גרידה מתפוז 1, רבע כוס מיץ תפוזים, רבע כוס שמן, כפית תמצית וניל, מעט מאוד מלח ושקדים לקישוט. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הקמח שקדים, הקוקוס והמלח, מערבבת היטב ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את הסוכר, הגרידה מתפוז, ומערבבת היטב. אני מוסיפה את שאר המצרכים ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקערה עם הקמח שקדים ומערבבת היטב לתערובת אחידה.
אני משמנת תבנית קטנה. אפשר תבנית יותר גדולה? העוגה תהיה נמוכה יותר. אני יוצקת את התערובת לתבנית. אני מפזרת מעל שקדים. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-30-35 דקות. אפשר לבדוק עם קסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול באפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.